היי! ברוכים הבאים! אז היום אנחנו עושים את אתגר השילוב המושלם של מולימקס. וואו. יש לנו כאן קופסה. יש לנו כאן קופסה, אני מסכים איתך, אני גם יכול לראות. לא, אתה לא נוגע, אני נוגע. אני אפתח את זה? לא, אני חושב שאני אפתח את זה. לא, אני חושב. או אבן יאו, או הטלת מטבע. אבן יאו. הטלת מטבע. איך אני שמח שאת מסכימה איתי? מה לקחת? איזה פלי? פלי. מה זה פלי? 6-4. וואו! הצלחתי, זה הכל, זה הכל. תודה רבה. תודה רבה שהגעתם לכאן, לתוכנית שלי. אורי פותח קופסאות, אני ממש... די, מה זה? יוגורט בטעם קרמל. ותוספת פצפוצי אורז מקורמלים. וואו. גדול. פצפוצי אורז. אתה רוצה לתחול עם זה? יש לנו אתגר? טוב, תקריא, אני אוכל. בבקשה. עליכם לייצר את השילוב המושלם בין קרמל ופצפוצי אורז. אתה יודע מה זה אומר? מה זה אומר? מיוזיקלי פשניסטי. את הרגע המצאת את הביטוי הזה. לא, מיוזיקלי פשניסטי. קרמל ולבן. סוף סוף תתלבש כמו בן אדם. אתה כל היום ממשוך אותי איך אתה נראה בכלל. ממי, את רוצה להסתכל על עצמך לפעמים? אני אנג'ל. לי מותר, אני מכתיבה. אנחנו הולכים לעשות את זה. לא. כן? לא. כן? לא. כן? לא. טאדה! היי, די. חלאס, חלאס. ראית את האתגר שעשינו? לא, מה עשיתם? רגע, תראו לי אתכם. תקשיבו, אתם נראים טוב. אבל תראו לי, אני רוצה לראות. תקשיבו, שילבתם את הבגדים פצצה. לדעתי, עברתם את האתגר ביג טיים.